היה לנו קצת חוב ש... שאתה הערת עליו. החוב הוא, אנחנו הסברנו את ירושת הבעל את אשתו, ואת הדין של ראוי שהבעל כן יורש את אשתו בראוי, הוא רק לא יורש את אשתו בקבר. זאת אומרת, אחרי שאשתו מתה, הוא לא יורש את הנחלה שבאה לה אחרי מותה. אז אמרנו שבאי החובות, את השבח, כמו שראינו בראשונים, את השבח שנבוסים השבירו, ואת החובות שחייבים לה הוא יורש. וזה לא דומה לבחור, ואנחנו אמרנו שבבחור הדבר הוא סוג של מתנה, מין ויתור שהפשוטים מבטרים לבחור. אמנם בתורה זה כתוב שזה האבא במתנה קרי רחמונה, זה לכאורה מתנה שהאבא נותן לבחור הזה, כן נראה שזה ירושה, אבל זה קשה מאוד לדעת, זאת אומרת, מדרש איך בדיוק מדרש הפסוקים עובד, זה דבר שקשה מאוד לדעת, והפירוש הפשוט הוא שזה ויתור שהיורשים מבטרים לבחור ביום מיטת האב על חלק מן הירושה, ולכן זה על חלק הירושה כפי שהוא בזמן של מיטת האב. מה שאין כן, האמא והאבא הם משפחה. ומאחר שאנחנו רואים שהירושה היא במשפחה, הבסיס של המשפחה אמרנו שזה האם, ולכן הגרעין של המשפחה זה האיש והאישה, ולכן הבעל יורש את אשתו. עכשיו השאלה היא מדוע באמת האישה לא תירש את בעלה, אם כן, אם המשפחה, מדוע האישה לא יורשת את בעלה? אז הדבר הפשוט הוא שלמשפחותם, לבית אבותם, אני לומד שהרעיון של ירושה הוא שהירושה נשארת בתוך המשפחה, והמשפחה היא הגברים. אז כל הרעיון, החל מיובל והלאה, זה שיש התמדה בקניין המשפחתי בירושה, והנקודה של בנות צלופחד הוא בעייתי, כמו שבני יוסף אומרים, אז יש פה בעיה של הסבת המתה שהגמרה מדברת. אבל ביסודו של דבר, הנחלה נשארת במשפחה, וכמובן הנחלה של האמא היא לא שייכת למשפחה של האמא, זה הסבת המתה. זה דבר שהוא לא תקין, מכיוון שהיה צריך להישאר בצד של משפחת האמא, אבל כשאישה מתחתנת, היא והבעל הם היסוד של המשפחה של הבעל. אז אנשים יכולות לצעוק על זה מאוד, אבל הנקודה היא שבאמת האישה היא היסוד של המשפחה של הבעל. זה המצב, זה הדבר. עכשיו יש פה דבר שאמרת שהשארתי בצד ולא דיברתי עליו, וזה שהדמיון שכתוב כאן בגמרא, אם אתם יכולים, אפשר לקרוא את זה, בקרי לא בדקתי. כן. אז כתוב כאן ואישה את בנה, אז כתוב, הקמש מלן דאישה את בנה, דומיה דאישה את בעלה. מה אישה את בעלה, אין הבעל יורש את אשתו בקבר, אף אישה שמנחילה את בנה, אין הבן יורש את אמו בקבר, להנחיל לאחים מן האב. ואז הייתה השאלה, אם אני אומר שהאישה זה המשפחה, אז האמא היא משפחת האב, ומדוע נכון, זה מה שאתה שאלת, אז האמא היא המשפחה של האב, והבן הוא המשפחה, הצד הגברי של המשפחה של האב. אז מדוע הבן לא יורש את אמו,
להנחיל לאחיו מן האב. זאת אומרת, מדוע כשהאימא מתה, הנחלה שלה לא עוברת למשפחת האב. אבל זה בדיוק הסיבה אני רוצה ללכת טיפה אחורה לסוף פרק ראשון, חלק השני של פרק ראשון, במסכת קידושין ולמסכת בכורות. הדין של אישה לגבי פדיון הבן. כתוב שאישה שבת לוי פטורה מפדיון הבן, בנה של בת לוי פטור מפדיון. אז כתוב גם כן יש הקש בין פדיון הבן לבין פדיון פטר חמור, שאישה בת לוי היא פטורה מפדיון פטר חמור. ואז המקנה בקידושין שואל, כל אישה היא פטורה מפדיון הבן. אז למה שכל אישה לא תהיה פטורה מפדיון פטר חמור? אם את אומר שיש הקש בין פדיון הבן לפדיון פטר חמור, מדוע שלא נגיד שכל אישה פטורה מפדיון פטר חמור? זאת שאלת המקנה, יש לו תירוץ, אבל אני רוצה להגיד לכם דבר שאמר רב חיים שמואלביץ. אני זכר צדיק לברכה. אני לא בטוח שהוא צודק בעניין הזה שעליו הוא דיבר, אבל יש כאן עיקרון חשוב. עיקרון מעניין. הוא אמר שמה שאישה פטורה מפדיון הבן, זה לא מכיוון שאישה פטורה מפדיון הבן, זה לא נכון. להפך, כל פטר רחם, הרחם של אישה מחייב את הבן בפדיון. האישה לא צריכה להוציא כסף מן הכיס, 5 שקלים, ולפדוד את הבן שלה, כי החיוב חל על האבא ולא על האמא. אבל זה לא קשור לזה שהיא אישה. זה לא מכיוון שלאישה אין מצוות פדיון הבן, או המצווה לא חלה על אישה. המצווה היא לא על אמא, כמו שהמצווה לא על סבתא, והמצווה לא על קרובים אחרים. אז הקרובה של האמא אל הבן שלה, לא מחייבת אותה בפדיון הבן. אז זה לא מכיוון שהיא אישה, אלא מכיוון שהיא אימא. ואז אנחנו כבר מתחילים לחשוב על כל מיני שאלות, מה אם האבא החליף ונהיה נקבה ונהיה אישה? האם הוא יהיה חייב לפדות את הבן שלו? לפי זה התשובה היא כן, מכיוון שאישה לא פטורה מפדיון הבן, אלא אימא פטורה מפדיון הבן, וכאן הוא האבא של הילד, ולכן הוא יהיה חייב בפדיון הבן, למרות שעכשיו הוא נהיה אישה. זה לא צחוק, מנחת חינוך מלא משאלות מן הסוג הזה. עכשיו, מה? גם תירוץ על שאלת המקנה. זה לא התירוץ על המקנה. לא, אבל זה תירוץ נוסף. תירוץ נוסף, כן, תירוץ נוסף. הרעיון הזה שיש הבדל בין אישה לאימא, הוא רעיון מאוד מעניין. זאת אומרת, שאני מדבר על אישה בהקשרים מסוימים, מכיוון שאישה היא נקבה ולא זכר, ואני מדבר על היחס של אימא לבן. מה מהות היחס של אימא לבן שלה? הרעיון שאיש ואישה הם משפחה, זה לא מכיוון שהאישה היא אימא. איש ואישה הם משפחה, ההגדרה של משפחה, זה למרות כל מה שהולך עכשיו, ההגדרה של משפחה זה איש ואישה הם המשפחה. ברור שבדרך הטבע, אז האבא הוא אבא והאימא היא אימא ויש להם ילדים. אבל המשפחה היא איש ואישה. הדבר זה איתי מסברה ואיתי מקרא, כן, בפסוק. כאשר הקדוש ברוך הוא בורא לאדם עזר כנגדו, אז חווה היא עדיין לא אימא של אף אחד. נכון שהוא קורא לה חווה מכיוון שהייתה אם כל חי. אבל הנקודה בהתחלה שהיא אישה, נקראת אישה כי מאיש לוקח את זאת. אז הדבר הראשון זה שזאת אישה. העניין הזה הוא עניין חשוב, והאישה לא יורשת את האבא שלה כשיש בן במקום בנים, מכיוון שהיא אישה, מכיוון שהיא נקבה, מכיוון שהאחים קודמים לה, הבנים קודמים לבנות בנחלה, ואמרנו שהדבר הזה מבחינת המהות של הנחלה הוא תמוע.
הוא דבר שהסברה היסודית הייתה אומרת, שמה פירוש, מה ההבדל בין בת לבן, אלא ששוב פעם העניין הוא למשפחותם לבית אבותם. אני רוצה להסביר את הדבר הזה, שלמשפחותם לבית אבותם, זה מין כלל דיברנו עליו, שהוא כפוי על הרעיון של ירושה. מה פירוש? הרי לא כל הנחלות זה קרקע בארץ ישראל, דיברנו על זה מאז שהתחלנו לדבר על הפרק, הרי כל הנחלות הן יכולות להיות כסף, יכולות להיות דברים אחרים, הם לא כולם קרקעות בארץ ישראל, שעליהם ישנו דין שהנחלה תהיה קשורה לשבט, איש בנחלתו ידבקו מבני ישראל, והרעיון של יובל, זה לא, זה קרקעות בארץ ישראל, שנתחלקו בזמן יהושע בן נון. אבל זה לא, זה לא דווקא כל הירושה, אלא שלא מצאנו משפט ירושה אחר בתורה. כל המשפט של ירושה בתורה הוא במשפט הירושה של בנות צלופחד, שבפרשה של בנות צלופחד. יש כמובן משפט עוד משפט ירושה לגבי בכור. והיה ביום הנחילו את בניו את כל אשר ימצא לו. אז שם מדובר על ירושה שהיא לא דווקא קרקע בארץ ישראל, אלא את כל אשר ימצא. אבל המשפט הירושה הוא על קרקע, הסדר של הירושה וכל זה, זה על קרקעות בארץ ישראל. אז מה אנחנו צריכים לומר? שסדר הירושה בהלכות איך שהוא עובד, נלמד מהמבנה של ירושת קרקעות בארץ ישראל. אז ההיגיון הזה הוא לא היגיון פנימי ומהותי. זה דבר שנכפה עליו מבחוץ. אני אומר ש... איך אני מתנהג בירושת כסף? איך אני מתנהג בירושה של דברים אחרים? אני לוקח את הדין של ירושת קרקעות בארץ ישראל, עם ההיגיון שיש בו בעניין של משפחת האב ושל המתות ושל ירושת המתות, ושהירושה של כל פרט באה מכוח המתה שלו. הרי הקרקע בהתחלה נתחלקה למתות, ואחר כך כל אחד זכה בקרקע. זה דבר הבא שאני רוצה ללמוד, למי נתחלקה הארץ, ליוצא ממצרים ולבאי הארץ. ולמדתם את זה בישיבה? זה סוגיה, לא? זה ממש סוגיה מאוד מאוד חשובה ומוזרה, מכיוון ששוכם היא... היא בנויה על דרשות שקשה להבין מה באמת הדרשות האלה עושות. אבל הנקודה היא שהזכות, ברור דבר אחד, שהזכות של אדם על קרקע בארץ ישראל, זה מכיוון שייך לשבט מסוים. הקרקע, הארץ ישראל התחלקה ל-12 בני יעקב, והזכות של אדם על הקרקע היא מכיוון שהוא שייך לשבט, וזה שייך לאבות, זה דבר ברור. אבל כמו שאמרתי, זה לא דבר מהותי בתפיסת הירושה שהיא ברכוש. ולכן תפיסת הירושה, דיברנו על הדבר הזה כשדיברנו על הירושת הבת, על החתם סופר לגבי ירושת הקרובים, והשאלה אפילו קרובים שהם לא קרובים, שירשו, הסברה שישנה בירושה היא לא זאת, היא לא העניין של נחלת הקרקע, אלא הסברה שישנה בירושה היא שהרכוש של אדם אחרי מותו, אז קרוביו נכנסים במקומו, זאת אומרת בניו וקרוביו נכנסים במקומו. זה מין טבע העולם הזה, שכשהאדם הולך, אז יש דור אחר שנכנס במקומו. עכשיו, מי נכנס במקומו? באופן טבעי הילדים שלו. אבל מה שאומר החתם סופר, לפעמים ההיגיון החברתי אומר שזה לאו דווקא הילדים שלו, אלא אלה הקרובים שלו. ולכן, אני אומר שיש יסוד של צוואה שהוא מעבר למתנה מחיים. זה אנחנו גם, אני מוכרח לדבר על זה, על חוקת משפט, על העניין של צוואה, שאדם שמצווה את נכסיו, הטכניקה שהוא נותן מתנה,
אבל מבחינה מהותית הדבר הזה הוא באמת ירושה. מכיוון שהאדם מכתיב מי יבוא במקומו, והדבר הזה יש לו מידות של היגיון. למשל, אומר ברוקה שאומר, שלום לרשת אברהם וברוקה שאומר, שאדם יכול לעשות צוואה בין אלה שרואים עקרונית ליורשו, ואפילו אם הוא לא יכול, מכיוון שכאשר הוא מת, אין לו שלטון על נכסיו, אבל כשהוא חי, הוא יכול לעשות צוואה. אבל צוואה ביסודה בהלכה היא עניין של ירושה, מי יבוא במקומו. העניין של הקרקעות בארץ ישראל יש בה עוד דין, דין נוסף, וזה הדין של המשך של השבט ושל האחיזה בקרקע בארץ ישראל, וכמובן התפיסה שאחיזת עם ישראל בארץ ישראל היא אחיזה של כל אחד ואחד בנחלה שלו, כמו שכתוב ביובל, שהיובל נוהג כאשר כל אחד ואחד מכיר את חלקו. אז אין דבר כזה של אחיזה כללית של עם ישראל בארץ ישראל, אלא האחיזה, עם ישראל זה האנשים הפרטיים שכל אחד ואחד מחזיק בחלק שלו. אז החשיבות של ההחזקה בנחלות ובקרקעות היא שבעצם כך בא לידי ביטוי ההבטחה של הקדוש ברוך הוא של ארץ ישראל לבני ישראל. אבל זה יוצר דברים לא נורמליים בקשר לירושות אחרות, בקשר לדברים של ירושת כסף. ולכן אמרתי לכם שלמרות מה שאמר התז, שכאשר דברים, כאשר התורה כותבת דבר בפירוש, חכמים לא משנים אותו, אפילו לחומרה, לגבי ירושת הבת, אף על פי שזה מה שכתוב בתורה בפירוש, איש כי ימות ובן אין לו, ונתתם את נחלתו לביתו, זה מפורש בתורה שהבת לא יורשת, במקום שיש בן, באו ועשו כל מיני תקנות שהתחילו בשטר חצי זכר, שהבת תקבל במקום, שיש בן. אז זה התחיל במתנה מחיים, בזה שהאבא מצווה, בשטר חצי זכר, ונמשך בזה שאפילו בלי שטר חצי זכר, אני אומר שהבת חולקת בנכסי אביה. טוב. אם יש מיון לבקשה, למה אנחנו מכירים על זה את המאפיינים של דיני נחלה? מכיוון שיש בתורה תפיסה שהתפל הולך אחרי העיקר. זאת אומרת, יש עיקר שזאת הנחלה בארץ ישראל, והיא עיקר ירושה, העניין של ארץ ישראל חשוב יותר, תופס מקום עיקרי יותר, מאשר זה שהבנים, המשפחה תהיה תחת האבא ברכוש. לכן הירושה, דיברנו על ירושת הקרקעות, נהייתה דבר מהותי בעם ישראל, באופן שהקרקעות עוברות בירושה. הירושה האחרת נגררה אחרי זה. כן, שלא יהיו, התורה לא עשתה שני דיני ירושה, אין בתורה שני דיני ירושה. אבל אפשר לתקן תקנות, כי אני אומר שבעצם כוונת התורה היא על ירושת הקרקעות בארץ ישראל, וירושה של דברים אחרים הם באו רק יחד עם זה, ולכן אני לא עושה נגד כוונת התורה, כשאני אומר שאפשר לעשות צוואה, ולהפך. הגמרא אומרת שצוואה היא חוקת משפט. זאת אומרת, העניין של צוואה הוא דבר שהוא מהותי, הוא דבר שמן התורה בדיני הירושה. אני שוב רוצה לחזור על הדבר שאמרתי פעם, שהמשפט הוא הדבר המהותי מבחינת הנהגת החברה, הוא הדבר המהותי, הוא לא דבר שנובע מצרכים, כדי למנוע, כדי להסתדר, כדי
כדי שהמדינה תהיה מסודרת, אלא המשפט הוא ההתנהגות המהותית. ולפחות זה מה שהרמב״ם הכניס בספר משפטים, לעומת מה שהוא הכניס בספרי נזיקים וקניין. ולכן הלכות נחלות הם אצלו בספר משפטים. המשפט הוא הסדר החברתי הנכון. דיני נזיקים באים מתוך זה, כמו שכותב הרמב״ם, למנוע עוול, להרתיע, להשיג איזונים. המשפט הוא הדבר בעצמו, הוא העניין בעצמו. עכשיו, אם תרצו, יש לזה קדמות ראייה, או אפילו ראייה מדברי רב יהודה גאון. זה דבר שטוב שתדעו. עוזרת בבא מציע בדף כ"ו עמוד ב', אמר רבה, ראה סלע שנפלה, נטלה לפני ייאוש על מנת לגוזלה. אתם מבינים את הסיטואציה? אדם רואה, יושב באוטובוס, רואה מישהו שחבילת שטרות נופלת מהכיס שלו, הוא מהר לוקח את זה. זהו, ואדם מחפש, מחפש, מחפש מסביב, הוא לא התייאש, הוא יודע שזה עבד לו, ירגיש שזה עבד לו ומחפש. עובר בכולם, אז אומרת הגמרא, משום לא תגזול, ומשום אשר תשיבם, משום לא תוכל להתעלה. עכשיו, פרשת השבת גזלה, מי שזוכר אותה בתורה, מתייחסת לאבידה. סוף פרשת ויקרא, נפש כי תחטא, ומעלה מעל באשם, וחיחש באמיתו בפיקדון, או בתשומת יד, או בגזל, או עשק את אמיתו, או מצא אבידה וחיחש בה, ונשבע על שקר. כלומר, הוא מצא אבידה וגזל אותה. אחרי התביעה שטבע אותו, ואמר לו, תחזיר לי את האבידה, הוא נשבע לשקר. איך הוא נשבע לשקר? נניח, היה מודה במקצת. על כל אחת מכל אשר יעשה אדם לחטא בהנה, והיה כי יחטא באשם, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, או את האבידה אשר מצא. זאת אומרת שאדם שגזל אבידה, מה הדין? זאת אומרת, זה לא משנה אם הוא גזל את זה מהבית של ה... אם הוא גזל את זה מהבית של הבעלים, או שהוא גזל אותו מהרצפה של האוטובוס. כן, הוא מצא אבידה וגזל אותה, זה היינו הך. מה הוא צריך לעשות? להשיב, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק, או את הפיקדון אשר הופקד איתו, או את האבידה אשר מצא. ורבה אומר דבר, לא רבה, רבי יהודה גאון, אומר דבר נגד התורה שבכתב. היימן דחזיד נפל זוזי מחברי, סליחה, נפל סרה הסלע שנפלה, נטלה לפני ייאוש על מנת לגוזלה, עובר בחולה משום לא תגזול ומשום לשב תשיבה, משום לא תוכל להתעלם. נקודה. עכשיו מתחילה מימרה שהרמב"ן כותב שמימרה של רבי יהודה גאון, ואף על גב דחזרה לאחר ייאוש, מתנה ודיהיב לי, ואיסורה דעבד עבד. אז הוא לא חייב להחזיר את זה מן הדין.
אם הוא רוצה לתת את זה בחזרה לאדם, ייתן בחזרה לאדם, הוא רוצה לתת את זה לכולל שעל יד הבית שלו, ייתן את זה לכולל שעל יד הבית שלו, אין שום נפקא מינה, אין שום תביעה למעבד על האבידה שלו. זה אומר רב יהודה גאון, הנה אתם רואים את זה פה בצד, אתם רואים את ההגעה ה', אם אתם צריכים לקרוא את זה, תיבות ואף על גב, עד דעבד עבד, זה מפירושו של רבי יהודה גאון. כך כותב הרמב"ן. עכשיו, הרמב"ן, במלחמת השם, צריך להתייחס לזה, רבי יהודה גאון. אז מה זה מעניין אותם? בסדר, זה מה שהוא סובר. אז הוא אומר דבר של תימה. הנקודה היא שהריף מביא את זה. הריף מביא את זה, והרמב"ם כותב את זה. אז השאלה היא, מה ההיגיון? אדם שהוא גזל, אז הוא צריך להשיב. אז אתם יודעים מה שאומר הרמב"ן, זה רמב"ן מאוד מאוד מפורסם, מאוד בסיסי בדיני השבת אבידה, הרמב"ן כאן על אתר במלחמת השם, הוא אומר שהאדם שאיבד, אני אתרגם את דבריו בסגנון שלי, אדם שאיבד דבר, אז הדבר הזה בעצם לא שלו מדיני המשפט הבסיסיים. זאת אומרת, מה של האדם מבחינת דיני המשפט, אני לא אומר פה קניין, כי אני עכשיו רוצה לשמור על הביטוי של הרמב״ם. הלכות קניין ברמב״ם זה איך מעבירים קניינים מאדם לאדם, אבל עצם הקניין הוא משפט. אז עכשיו ככה, אז מה ששייך לאדם, שייך לו בשתי צורות. או שהדבר ברשותו, או שהדבר בדעתו. כלומר, כל דבר שדעתי עליו, אז הוא שלי, הוא צריך להיות שלי על פי מה ש... אני צריך לקנות אותו באיזשהו אופן. אבל ברגע שקניתי אותו, אז הוא שלי כשהוא ברשותי, או שלי כאשר דעתי עליו. מה קורה אם אני איבדתי אותו? אז הוא לא ברשותי. אבידה ברשותו היא לא אבידה, אבל אם אני איבדתי אותו מחוץ לרשותי, אז הוא לא ברשותי ודעתי לא עליו, אין לי מושג איפה. אז ימי למה קרה? נותק הקשר ביני לבין החפץ. מה קושר אותי אל החפץ? מצוות השבת אבידה. אז מצוות השבת אבידה היא לא בספר משפטים, היא לא דבר בסיסי. מצוות השבת אבידה היא באיזונים החברתיים שבספר נזיקי, זה הלכות גזילה ואבידה, אלה הם ההלכות שבאות ליישב את החברה שהיא תהיה מסודרת. אז אני לא צריך להשיב אבידה בעצם באופן מהותי, לכן לבני נוח בהחלט יכול להיות ששבע מצוות בני נוח, מה יש בהם גזל ולא השבת אבידה. זאת שאלה, צריך להסתכל ברמב"ם על הדבר הזה בהלכות מלכים. אבל נקודה בסיסית היא שאולי בן נוח איננו מצווה, לא אולי, באמת בן נוח איננו מצווה על השבת אבידה. אז האדם שמוצא אבידה יכול לקחת אותו, אלא שהתורה ציוותה להשיב. אז התורה יוצרת זיקה בין האדם, בין המאבד לבין האבידה שלו. זאת זיקה מלאכותית לגמרי. זאת זיקה שהיא באה מתוך הכוח של התורה לצוות ולעשות שינוי. אז עוד פעם, מבחינה מהותית, זה כבר לא של האדם. עכשיו, לפני ייאוש, כשאדם לא מתייאש, אמנם הוא לא יודע איפה האבידה, אבל הוא עוד לא מתייאש, אז גם רואים את זה, זאת אומרת, אז מה הבעיה של היעדר ייאוש באבידה? הבעיה של היעדר ייאוש באבידה זה, האדם מחפש את האבידה, אז הוא אדם חושב שהיא שלו, אז זה כאילו מצער אותו כאשר אתה לוקח לו את זה. זה מין התחשבות באדם לעשות, כך אומר החינוך. אז ממילא הרעיון של השבת אבידה, הוא לא בא מן הדין המהותי של הבעלות, אלא מתוספת שהתורה הוסיפה ואמרה השם תשיבה. עכשיו, כשאדם מגביה אבידה כדי להשיב אותה, אז מה האדם נעשה? שומר אבידה. זה דברי הרמב"ן.
באותו רגע שהוא שומר אבידה, איפה האבידה נמצאת? ברשות בעליה. למה? כי רשות נפקד, כי רשות מפקיד דמיה. אז האבידה נמצאת ברשות בעליה. כשהאבידה נמצאת ברשות בעליה, כבר לא מועיל ייאוש ולא שום דבר. כי היא נמצאת ברשות בעליה. ומאחר שהיא נמצאת ברשות בעליה, אם עכשיו אתה לוקח את האבידה, אתה נמלח עליה ומחליט לקחת עליה עצמך, אתה עובר משום לא תגזול, ואם אתה מכחש, אז זה מה שכתוב עליך בתורה, על האבידה אשר מצא. מה זה האבידה אשר מצא? הוא מצא, נטל אותה, וכאדם נורמטיבי לקיים את המצוות של התורה, ובסוף החליט, חבל, זה יקר מדי בשביל, אני לוקח את הארנק של אותו אדם כדי להשיב לו, לפני שאני משיב לו, אני פותח אותו לראות מה יש בתוכו, ואני אומר, רגע, חבל, חבל להשיב עבידה כזאת, מה, למה להשיב, אני צריך את הכסף יותר ממני. אז זאת גזלה פשוטה, אבל הגזלה נוצרה מכוח המצווה של התורה, שהיא כפויה על הדינים הבסיסיים של בעלו. אתם מבינים את הרעיון? השם תשיבן היא לא נובעת מדיני בעלו, היא נובעת מאיזונים חברתיים, מהצורך שהחברה תהיה מאוזנת, שהחברה תהיה טובה. לצורך זה אמרה התורה השם תשיבן, ברגע שיש השם תשיבן, האדם שנוטל את האבידה הוא שומר אבידה. אבל יש פה חידוש עצום, זה הדבר שאומר הרמב"ן, שזה באמת חידוש עצום. מה קורה אם האדם מבעט במצווה? הוא אומר, אני לא רוצה לקיים השבת אבידה. אז הוא עובר על המצווה של התורה, אבל הוא לא שומר אבידה. כי שום, זאת אומרת, זה לא דבר, אם זה היה דבר מהותי, אז לא היו שואלים אותו. אבל זה לא דבר מהותי. הדבר הזה נובע מתוך המצווה של התורה, שאדם נכנס ברצון לקיים את המצווה, אבל ברגע שאדם מבעט במצווה, המצווה לא חלה עליו. ומאחר שהמצווה לא חלה עליו, הוא לא שומר אבידה. אם הוא לא שומר אבידה, אז הרכוש, האבידה, פקעה מן הבעלות של הבעלים, ואז היא נעשית הפקר, וכאשר הוא מחזיר אותה, כאשר ואף על גב דחזרה לאחר ייאוש, אז הוא נותן מתנה. אבל מה אם הוא מחזיר לפני ייאוש? אז לפני ייאוש יש מצוות השבת אבידה. אין מצוות השבת אבידה לאחר ייאוש, יש מצוות השבת אבידה לפני ייאוש. אז אם אדם, האבידה היא בידו, והוא מחליט להחזיר אותה לפני ייאוש, אז הוא שוב נהיה שומר אבידה. ואז זה לא מתנה. אבל אם הוא מחזיר לאחר ייאוש, לאחר ייאוש כבר אין מצוות השבת אבידה. והוא בעט במצוות השבת אבידה, והוציא את עצמו מן הכלל של השבת אבידה. אז הוא לא שומר אבידה, כך כותב הרמב"ן. ולכן כשהבעלים התייאשו, אז אין פה דין של השבת הגזלה לבעלה. זה רמב"ן מאוד מפורסם. הדבר הזה הוא אולי אחד מהדברים הבסיסיים של דיני אבידה. אבל הדבר שהרמב"ן אומר, הוא מאפשר לי להבחין בין העניין המהותי שיש במשפט, לבין הכללים שהתורה שמה על זה. זאת אומרת, יש מצוות שהתורה שמה על העניין המהותי, מתוך סיבות שונות. כמו שאמרתי לכם, דיני השבת אבידה, זה כדי שהחברה תהיה מתוקנת, כך טוענים הרמב״ם והאחים. הרמב״ם והאחים. מה? ברגע שאתה מכניס סברה כזאת, אז לכאורה זה פה הופך את זה למה שתוקן מאוד. לא הבנתי. אם אני אומר סברה כזאת, זה בשביל שהחברה תהיה מתוקנת. שהמדינה תהיה מתוקנת. שהמדינה תהיה מתוקנת. בעצם, אני מבין שיש כאן צד מתוקן,
שהחפץ הזה עדיין כן שלך באמת. לא, זה לא נכון. מתוקן זה לא של. של זה דבר מהותי. הבעלות היא עניין מהותי בחברה. כלומר, התפיסה, דיברנו על זה הרבה מאוד במסכת קודמות, התפיסה שהדבר הוא שלי, זה עניין חברתי מהותי, זה חלק ממהות החברה. נכון שזאת לא מהות, איך אומרים, זה מהות של גבר ולא מהות של חפצה, זה עניין סובייקטיבי, זה עניין שיש בו הכרה חברתית, אבל בכל אופן זה נחשב עניין מהותי בתפיסה החברתית. אם ההכרה החברתית אומרת שראוי להחזיר... לא, זה לא נכון. החברה, הכרה חברתית לא אומרת, התורה אומרת את זה. זה מצווה של התורה. זה מצווה של התורה שהיא נועדה לקדם איזשהו דבר. זה לא דבר שבא מן החברה בעצמה. לכן... אחרי שהתורה אומרת את זה, זה לא נפתח להיות משהו? לא, זהו. אחרי שהתורה אומרת את זה, אז מי שחושב שהתורה צודקת ומקיים את המצווה, אז הוא בתוך המסגרת. אבל אדם שמבעט בזה, אז זה מה שאומר רבי, אז הוא לא מצווה. עכשיו, אני לא אומר שזה לא דבר חדש, רבי יהודה גאון אומר את זה. ובאמת התוספות לא אומר כך. התוספות כותב, מתנה בעל מהודי יהיב, אתם רואים את התוספות. ואם תאמר ועלו לב דלא תגזול, מקרה ניתק לעשה, אז הוא אומר ויש לומר, סליחה, פה איפה זה התוספות? לא תוכל להתעלם שעבר שלא נחזיר קודם ייאוש. זהו, כן, התוספות הזה. הוא כותב גם השבט ישיבם, למה לא תיקן? אז הוא אומר לעניין גזלה זה באמת לא מתנה, הוא חייב להשיב את הגזלה, כמו שכתוב בתורה. ויש לומר דלא קל, על דבליו שלא תוכל להתעלם שעבר שלא יחזיר קודם ייאוש. אז אומר התוספות שאתה כופר בכל מה שאמרתי. אני מדבר על דברי רבי יהודה הגאון. זאת אומרת, מה יותר חזק כשרבי יהודה הגאון אומר את זה, או כשהגמרא אומרת את זה. התשובה היא כשרבי יהודה הגאון אומר את זה, מכיוון שבגמרא אני מפרש שזה לאו דווקא. זאת אומרת, הגמרא מקוצרת, והגמרא אומרת, ואף על גב דחזרה לאחר ייאוש, מתנה עוד יהיב לי, ואיסור הדעבד עבד, אתה יכול לומר שזה הולך, לא תוכל להתעלם. אבל כאשר אנחנו אומר את רב יהודה גאון, אז הוא לא גמרא, אז הוא אומר דבר מפורש, הוא אומר זה מה שהוא התכוון. הוא עבר על שלושת האיסורים שכתוב, גם לא תגזול, והוא לא יכול לתקן אותו. זאת אומרת, הרמב"ן שאמר את מה שאמר זה, הוא גם שומר שאלה דברי רב יהודה גאון. אז כמובן, כמו שאמרתי, אפשר לדחות את דבריו, אבל הריף קיבל את זה והשולחן, והרמב״ם קיבל את זה. זה מאוד מעניין איך שהתורה שבעל פה מתגלגלת, אבל הרעיון הזה, אתה יודע, זה, השאלה אם דבר כזה יסודי, שורשי, אני יכול לקבל מרב יהודה גאון. אבל כן, עובדה שכן, אז יכול להיות שהריף, אולי לא ידע שזה של רבי יהודה גאון. איך הרמב"ן ידע? מה? איך הרמב"ן ידע גאון? אני לא יודע. אני לא יודע אם המחקר או אם מסורת, אז אתה אומר שכל מסורת שהייתה לרמב"ן הייתה לריף, זה לא דווקא. אני לא יודע, זאת אומרת, אין לי על זה תשובה, מה המקור של רבי יהודה גאון, אין לי מושג. מי שעסקו בדברי הגאונים מביאים את הרמב"ן שהוא אומר שזה דברי רב יהודה. טוב, אם ככה, אז באמת אני טוען שהדבר הזה הוא נכון, שבתוך הדינים המהותיים שהם ענייני החברה הבסיסיים, אז יש כפייה. הכפייה היא לצורך, והצורך הוא ארץ ישראל, באמת. אז מה שאני טוען שדין ירושה לא נולד
בבנות צלופחד, לא נולד בארץ ישראל. דין ירושה, בנות צלופחד ידעו אותו לפני הדין, לפני שהם באו למשה רבינו. הרי אומרים, נענו נחלה בתוך אחרי אבינו, אז בנות צלופחד יודעים, יודעות שיש ירושה. וזה בוודאי כך, ירושה הייתה בעולם עוד קודם, ירושה היא, כמו שמעתי, חלק מהותי מהקיום של החברה. הנקודה של ארץ ישראל היא למשפחותם לבית אבותם, והנחלה שמתחלקת לשבטים, זה נכפה על דיני הנחלות. זהו, זה אני חושב הרעיון. עכשיו, כמובן צריך לדעת באיזה מידה זה, זאת אומרת, כן. אבל קדימות הבנים לבנות, או יש הבנים לבנות לבנים לבנות. סליחה, מה אתה אומר? בנות צלופחד, בעולם שהם הכירו לפני התורה, הם ידעו כבר שבנים ולא בנות. זה מכיוון שהם שמעו את הציווי שקודם לזה, שלאלה תחלק הארץ, במספר שמות. זאת אומרת, לאנשים שנפקדו במפקד. ואז אנחנו, לכן אני רוצה לראות ההמשך למי נתחלקה הארץ, שיכול להיות שהארץ לא נתחלקה אנשים שהם פחות מבני 20, בתור זכות עצמאית, אלא רק מן הצד. אז עכשיו אני רוצה לדבר לרגע על ירושת, על ירושת הבן את האישה, את האימא שלי. אז אני חושב שהבן לא יורש את האימא שלו מדין הנחלות הרגיל. זאת אומרת שהנחלה עוברת כסדר. מכיוון שזאת הסבא. הבן יורש את האימא, אז התורה אומרת שזה הסבא, זה דבר שהוא לא רגיל. זאת אומרת, זה שהבן יורש את האימא, יש כאילו מאבק בין הדין הירושה הטבעי והרגיל, לבין הדין של התורה לשמור את ארץ ישראל בתוך המתות. כשבן יורש את האימא שלו, זה הסבת, מסיבת הבן הכתוב מדבר. זה לא רגיל. אם זה לא רגיל, אז זה טבעי. זאת אומרת, זה לא רגיל מבחינת הכללים של ארץ ישראל, אבל למה זה נכון? כי זה טבעי. למה הבעל יורש את אשתו? זה סיבת הבעל. אז הסבא היא דבר שהוא לא טוב מבחינת הכללים שקפו על הירושה, אבל זה נכון מבחינה טבעית. אז אני רוצה לומר שבן יורש את האימא, לא מכיוון, דומה למה שרב חיים שמולביץ אמר, לא מכיוון שהוא ממשפחת האימא, כי הוא לא ממשפחת האימא, משפחת האימא זה משפחת הגברים של האימא. והאימא מתה, אז דיברנו על זה כבר, אז היא לא משפחה של האבא. אלא הבן יורש את אימו כי היא האימא שלו. מכיוון שהיחס בין אימא לבן באופן הטבעי יוצר דין של ירושה. אבל מה קורה שהיא כבר לא אימא שלו? מה קורה כשהוא בקבר? אז היא לא אימא שלו. אז הצאצאים שלו לא ירשו, אז הקרובים שלו לא ירשו את האימא. כשהאימא בקבר, כשהבן בקבר. מה? כשהבן בקבר היא לא אימא שלו? לא. גם במשפחת אב נגיד את זה? הוא משפחה, היא משפחה ממשיכה בקבר. האדם, הייחוד של בן אדם הוא בן של אבא שלו, הוא בן של אבא שלו, הוא בן והוא קרוב של יעקב אבינו, מכיוון שהמשפחה למשפחותם לבית אבותם, זה לא משנה אם הוא חי או שהוא לא חי. אבל הוא לא רק משפחה שלו, הוא גם תחת אבא שלו, למרות שהוא נכתב. עוד פעם לא הבנתי. הרי הוא יירש בקבר לפני כל שאר הקרובים. מי? הבן. הבן של האבא. זאת אומרת, הוא עדיין עכשיו לבן של האבא. כן, כי הוא משפחה, הוא לא, נכון, כי זה סדר קדימת הירושה, בתוך הדינים שבאים בקרקעות של ארץ ישראל. פה, שוב פעם, אם היית מדבר באופן טבעי, בירושה הטבעית,
הייתה שאלה גדולה מאוד, האם בן הבן, כשהבן בקבר יורש את הסבא. הסיבה שהוא יורש, מכיוון שאני אומר שהמשפחה, מה שקובע זה המשפחה, זה הדין הכפוי, זה לא הדין המהותי. הדין המהותי שיש יחס בין אבא לבן ובין אמא לבן, זה כשהם חיים. אז האמא מורישה לבן שלה, אבל הוא לא המשפחה של האמא שלה, כשהוא לא חי. אז לכן הבן לא יורש את האמא שלו כשהיא בקבר. וזה מה שכתוב כאן, אף אישה את בנה, אין הבן יורש את אמו בקבר, להנחיל לאחים מן האב. בואו תראו, זה כתוב ברשב"ם בפירוש. מה זה? מה? לא מנהל כך פשוט דרב שהוא כבר מוציא להיות בן בלילה שמתאר. נגיד לעניין פרו ובו, אם יש לו צאצאים? אם יש לו צאצאים, באישה, מה פרוש? אתה מדבר לגבי האבא, אם אין פרו ובו. נכון, לגבי האבא. לגבי האבא, כי אבא פרה ורווה כאשר נולד לו הבן, וזה לא נפסק. כי דרך העולם זה נשים מתים ויש להם ילדים, פרו ורבו זה לא שתמשיכו לחיות תמיד, אבל השאלה אם יש יחס של הורות בקבר. היחס הטבעי של הורות הוא לא בקבר, אנחנו רואים שירושה בקבר היא לא דבר פשוט. הירושה בקבר, התורה ציוותה עליה בדינים של נחלות. עכשיו, אתה יכולת לפרש כמובן, טוב, זאת חקירה ידועה, אפשר לפרש שדיני הנחלות הם לא מדין ירושה בקבר, אלא מדין קורבה. זאת אומרת שהקרוב הקרוב קודם. אבל על פי הפשטות של רוב הראשונים, שהכל הולך מדין ירושה בקבר, כמו שהרשב"ם לא מפסיק להסביר את זה כל הזמן, אז הירושה בקבר נצטוותה בדיני הנחלות. זאת אומרת, זה כמו כל הדברים הלא נורמליים. כמו זה שבנות לא יורשות כשיש בנים, וכמו הדינים שדיברנו על האמא שהיא לא נוכלת אתנה, נדבר על זה עוד רגע, לכן, אבל זה מה שאני רוצה לומר, לכן גם האמא לא נוכלת את בנה. מדוע האמא לא נוכלת את בנה? מכיוון שכשהבן מת היא לא אמא. הירושה של הבן, הנקודה היא כך, כשיש אמא בחיים, אז מי מהו פוטנציאל הירושה שלה? אז כשבעלה בחיים, אז פוטנציאל הירושה זה האבא. מה קורה כשהאבא לא בחיים, אז מי היורש הפוטנציאל שלה? הבן שלה, זה היורש הטבעי. ואת זה התורה לא שללה, כי התורה הכירה, אמרה שיש אפשרות לסיבת הבן. אז יש שני יורשים פוטנציאליים כשאישה מתחתנת, הבעל שלה, וכשנולד לבן הבן שלה, ושני אלה דברים טבעיים שהתורה לא שללה. התורה נתנה לזה להיות. אז עכשיו הבן הוא יורש פוטנציאלי, וזה, אז הוא יורש, אז כשהאימא מתה הבן יורש. האמא היא לא יורשת פוטנציאלית של הבן שלה, זה דבר חריג שהדור שלמעלה יורש את הדור שלמטה, כמו שהרמב"ן כותב בחומש. ולכן מה שהאמא תירש את הבן, זה רק מכיוון שהוא הקרוב הכי קרוב שלה. כן? הבן הזה הוא הקרוב הכי קרוב שלה, אז פה אני אומר כבר, יש עדין למשפחותם לבית אבותם. אבל נראה תכף את הדבר הזה. קודם אני רוצה לראות, את מה שכותב כאן, נו, את מה שכותב כאן הרשב"ם. עוד. אישה את בנה. הנה. אף האישה את בנה, אתם רואים את זה? אף האישה את בנה אינה מנחלת לו בראוי לו לאחר מיטתו, כדי שינחילו לקרוביו שמצד אביו ולא מצד אמו,
כגון שאם מת הבן ואחר כך מתה אמו, אין זה הבן שהוא כבר מת, הנתון בקבר מקודם מיתת אמו, יורש אתה את אמו להנחיל את אחיו מאביו. אלא יורשי אבי היורשים אותו. זה כאילו, הדבר הוא כך, כאילו יש פה מאבק בין שתי מערכות. מערכת אחת, המערכת הטבעית, שאז הנחלה סבא ממתה למתה, ומערכת שנייה, מערכת של משפחותם לבית אבותם. אז עכשיו הקשר הטבעי הברור, זה בין בן לאימא שלו, כששניהם בחיים. זה כשהוא מת, זה שהיא נשארת אימא שלו, זאת שאלה, זה לא הכרחי. אז לפחות זה נכון, היא פחות אימא שלו מאשר כאשר הוא חי. והוא סברה הוא. וזה הדבר הנפלא שממש נפלא בעיני הרשב"ם. הוא אומר, אני לא צריך פסוק על זה, אין פסוק על זה. אלא סברה הוא. דכיוון דמת בנה מקמי דידה, פקע לו כוחו בירושת אמו, כי הוא כבר לא בן לפי דעתי, זה הפירוש. ומי הוא להכי יצריך להשמוינן דלא יריש כשהוא בקבר את אמו, דסלקא דעתך אמינא לא תיסור. כלומר הרעיון שאמרתי שלא תיסור זה כאילו בקושי, זה כאילו ויתור. זאת אומרת, כמו עשה דוחה לא תעשה. רק שאי אפשר לקיים שניהם, מין דבר כזה. או כמו תומעה דחויה בציבור, כותב רש"י, בקושי יותרה. זה מאוד מעניין כשאתה מדבר על מערכת של התורה, אז מה זה בקושי? מה זה כלפי שמיה, איך אפשר לומר בתורה בקושי? אבל הנקודה היא שיש עקרונות שונים, מכיוון שהדבר הוא מורכב, העולם הוא לא עולם פשוט, ויש כל מיני כיוונים, של מחשבה ותפיסה, אז אפשר לומר, טומאה דחויה בציבור בקושי הותרה, בקושי לא הותרה. למה? מכיוון שיש שני ערכים, אחד חשוב שהציבור יקריב, והדבר השני צריך שהקורבנות יהיו בטהרה כדינם, אז יש פה התנגשות של שני דברים. הצופנת פענח צריך לחדש בדברי הרמב״ם חידוש, הרמב״ם כותב בפרק ב', כך הוא פותח את פרק ב' בהלכות שבת. זהו, אמרתי שהציונים מכניסים שבת בסוף. דחויה היא שבת אצל סכנת נפשות, כשאר כל המצוות. אז הראשונים לומדים שזה דחויה ולא הותרה, ולכן מה צריך לעשות? לצמצם בחילול שבת, ולא רק זה, אלא אם אתה לא צריך לחלל שבת עכשיו, אלא בעוד שעתיים, אז הורים האחרונים, אז מה תעשה? תחכה שעתיים, אם זה לא גורם לנזק. הצפנת פענח אומר שזה לא יכול להיות, וגם הרדווז גם אומר שזה לא כך, והצפנת פענח אומר שזה בהם למה, כתוב לפיכך חולה שיש פה סכנה, עושים לו כל צרכיו, ואחר כך הוא אומר, וכן אם אמר רופא לחלב את השבת, ורופא אחר לא צריך לחלב את השבת, שספק נפטור, זה לא ראיה, אבל הראיה היא משתי הלכות אחר כך, עמדו ביום השבת שהוא צריך לכך וכך שמונה ימים, אין אומרים נמתין עד הערב, כדי שלא לחלב שתי שבתות, אלא מתחילים מהיום, מה פרוש? לחלל את המינימום. והדבר השלישי, כשעושים דברים האלו, אין עושים אותם על גויים ולא על ידי קטנים ולא על ידי עבדים ולא על ידי נשים, כדי שלא תהיה שבת קלה בעיניהם. מה זה שלא תהיה שבת קלה בעיניהם? אז אני יכול לומר שקטנים עבדים ונשים שלא יגידו שמטילים עלינו את הרפואה בשבת כי אנחנו פחות מצווים בשמירת שבת. כך הראשונים מסבירים, זה מה שכתוב בגמרא, זה גמרא. אבל הגמרא לא מדברת על גויים. מה הפירוש שלא תהיה שבת קלה בעיניהם, בעיני הגויים, מה הפירוש?
אז הראש כותב שאם יעשו על ידי גויים, בפעם הבאה לא יעשו על ידי יהודים והוא ימות, מכיוון שיחפשו גוי, איפה תמצא גוי? אז, אז הדבר הוא שלכן, כדי שלא ישעו את האדם החולה, אז לכן לא עושים על ידי גוי ביניים, אלא יהודים. אבל זה לא מה שכתוב ברמב"ם. אלא, אז מה זה? כדי שלא תהיה שבת קלה בעיני הגוי, כמו שכתוב אחר כך, שמי שחושב שזה לא בסדר, הרמב"ם כותב את זה בפירוש בהמשך. איפה זה היה? כן, פה. בהמשך כאן. ואסור להתמהמה, ולמדת השם משפטי התורה נקמה בעולם, אלא רחמים וחסד ושלום בעולם. ואלה המינים שאומרים שזה חילול שבת ואסור, עליהם הכתוב אומר, גם הידעת אליהם חוקים לא טובים, משפטים לא יחיו בהם. זאת אומרת, חילול שבת ואסור, הפירוש הוא, אני חושב גם, ובקושי הותר. זאת אומרת, שאומר הצפנת פענח, שהרמב״ם אומר שזה לא דחויה, אלא הותרה לגמרי. אז השאלה הזה, איך תסביר את מה שכתב הרמב״ם, כשהוא אומר דחויה? אז קודם כל, אם הותרה לגמרי, אני מבין למה לא יעשו על ידי גויים, שלא תהיה שבת קלה ביניהם, כדי שהגויים לא יגידו שמשפטי התורה נקמה בעולם. ובין כך וכך הותרה, אז אין בעיה, אני לא צריך לחפש את האפשרות של הגויים. אבל אומר הצפנת פענח, הרי כתוב דחויה. אתם זוכרים דיבר, אני חושב שאמרתי לכם, צפנת פענח. הוא אומר דבר גאוני. לא כתוב שדחויים איסורי שבת אצל סכנת נפשות, אלא דחויה היא שבת, השבת בעצמה דחויה. עכשיו יום חמישי. כלומר, הזזנו את השבת קדימה. זה דבר שמתאים לצפנת פענח להגיד. רעיון מטורף לחלוטין. אבל כך הוא מסביר, דחויה היא שבת, שעצם השבת היא דחויה, לא שהאיסורים דחויים. והדבר הזה בעצם הוא חריג, שאומר, כמו שכותב הרמב״ם, שאין התנגשות בין העניין של פיקוח נפש לבין העניין של שבת. אבל בהחלט יש התנגשות בין העניין של טומאה, וקורבנות ציבור. אז מה גובר? אז הציבור גובר, כתוב במועדו אפילו בשבת, במועדו אפילו בטומאה, אבל זה גובר בקושי. ולכן אם אפשר לעשות שלא בטומאה, אז יעשה, וכך גם ההלכה. אז אותו הדבר כתוב כאן. זאת אומרת, זה שיש סיבה, הסבת נחלה, זה סוג של דחייה של הרעיון ההלכתי של ארץ ישראל על פני הרעיון הטבעי. אבל זה דחויה ולא הותרה. לכן מתי הדבר הזה קיים? רק כאשר הבן היה חי כשאימא שלו נפטרה, והיא אימא שלו, ולא כאשר הוא בקבע. עכשיו, דוד זיטנאי, אמרתי מקודם לרב אהרון שזה דבר שהוא נפלא, בשביל זה היה שווה את שר החוכמה. זה ברח לי עכשיו. מה? כל העניין של הסבת מחלה. לא, לא, זה לא נכון. החשש להסבת מחלה הוא תמיד, והוא בא לידי ביטוי בהלכה לדורות. רק זה שזה מתערב ומתחתן, זה היה לדור אחד. זה הדבר. אז מה קרה פה? אני רואה שאני צריך לחזור לפה.
אם מישהו פעם יברר לי איך חוזרים למפרשי האוצר. נו. הנה, אף אישה את פנה, אין הבן יורש תימו בקבר, וכתב הרשב"ם בסברה הוא, הרבה שואלים את השאלה, אבל הוא מבטא את זה בצורה המסודרת ביותר. וכתב הרשב"ם בסברה, אתם מצליחים לראות את זה? בכוונתו דעלו ליטלן לימוד על זה, אינו יורש את תימו בקבר. זה לא כתוב בתורה, בתורה כתוב, לכאורה שיש סיבה לבן, שיש הבן מסב את הנחלה. ומנהלן לתנא דמתנית עם זה, לאחי הוא צריך לומר דסברה הוא דאינו יורשה בקבר. והוקשה לו כיוון שסברה הוא וגם התנא למד זה מסברה, למה הוא צריך להשמינן בכלל? כי הייתי אומר שיש פסוק של סיבה, אז הייתי אומר שהסיבה קיימת גם בקבר. אמנם באמת הדבר קשה, למה הסברה פשוטה כל כך? שהרי הבן יורש את אבין בקבר, מה שאתם אמרתם. כמו שהאבא הוא אבא בקבר, אז גם האמא הנה בקבר. כדי מוכרח לקמן גם בבנות צלופחד. ושם כתב הרשב"ם כן להדיה, שאם היה אביו בכור והוא כבר מת, גם בנו הבכור יורש את אביו בחלק בכורתו. טוב, זה מה ש... אני לא יודע למה הוא מרחיק את ידותו עד לשם. זה כתוב שבנות צלופחד קיבלו חלק בכורה של צלופחד בנכסי חפר. והלא כבר מת, גם בנו הבוחר יורש את אביו בחלק בכורתו. הרי זה יורש את אביו בקבר, וכן נקשה במחנה יהודה. וצריך לומר דבן לאביו, כיוון דאף אם נימא דלא ירש לאביו בקבר, מכל מקום בר ירושה הוא מכוח עצמו שירש את אבי אביו וכן שאר קרובים לאחי אמרינן כיוון שהוא בר ירושה בלאו האחי הרי יורש גם כן בקבר את אביו היחשו לטובתו כגון עניין חלק בכורה אומם בבני קרוב בקרובי בן האם אם לא ירשו מכוח הבן אין יורשים כלל להאם לאחי לא עלים כוח הבן בקבר להוריש להם למי שאינו ראוי לירש להם זה תירוץ יקי כזה, זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר שבעצם גם בלי דין ירושה בקבר, יש דין של ירושה על פי קרובה למשפחת האב. זאת אומרת שבעצם אני לא נזקק לדין ירושה בקבר, אלא לדין הקרוב הקרוב קודם בתוך משפחת האב. אבל מה שאנחנו אמרנו זה יותר פשוט, זה אותו הרעיון, ממש אותו הרעיון שלו, רק יותר פשוט. שמה שנמצא בתוך הדין של משפחת האב, אז זה לא תלוי, זה לא דבר שנדחה בגלל הדין של כללי הירושה הטבעית, אלא זה דבר שהוא מהותי, ולכן יש ירושה, בן יורש את אביו בקבר. אבל ירושה בקבר של האמא, היא לא בתוך הכללים של משפחות. זאת אומרת, הכלל של הנצחיות של הבעלות שעל הקרקע בארץ ישראל מצריך ירושה בקבר. זה אומר שבעצם יש זכות, אני בעצם היורש של, יש לי חלק בנכסי ראובן הבן של יעקב, אבל הדין של ירושה של האם זה פשוט העניין הטבעי שמצמצמים אותו. ככל האפשר. עכשיו, אותו הדבר יש גם ברמב״ם. איך אני חוזר? אין לי מושג. איך אני יוצא?
ככה. טוב, עכשיו יש פה עוד דבר אחד. הנה. אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ורבי שמעון, דבר תורה האב יורש את בנו ואישה יורשת את בנה, שנאמר מתות מקיש מתי האם למתי האב, מה מתי האב אב יורש את בנו, אף מתי האם אישה יורשת את בנה. זאת אומרת שהיא היורשת הראשונה לפני שאר קרובי הבן, אם לבן יש בנים, אז הבנים יורשים. אבל אם לבן אין בנים, היא היורשת הראשונה. כמו שהאב הוא היורש הראשון של הבן, גם האמא היא יורשת ראשונה של הבן שלה. אי תווי, רבי יוחנן לרבי יהודה ברבי שמעון, האישה את בנה והאישה את בעלה ואחרי האם מנחילים ולא נוחלים, אמר למשנתנו, איני יודע משנה. זה אמר רבי דבר רבי שמעון רבי יוחנן. זאת אומרת שמה סובר, רבי דבר רבי שמעון? שהמשנה היא לא להלכה. עכשיו יש דבר מאוד מעניין ברמב״ם. למה, מה הדבר המעניין? מכיוון שאם אני שואל את עצמי, אם הבן, אם האמא יורש את הבן שלה, אז ברור שהדבר הזה, מאיזה דין הוא בא? מאיפה בא הדין שהאימא תירש את הבן שלה? מה? מה הקשר מתות? מה פירוש? מה עושה הקשר מתות? אז זה לא מהדין הטבעי שדיברנו, כי זה מה שבנים יורשים את ההורים שלהם, לא מה שהורים יורשים את הבנים, אלא זה מהמושג השורשי של משפחה. כלומר, כשהאימא בחיים והבן בחיים, אז האימא היא השורש למשפחה, דיברנו על זה, ולכן הבעל יורש את אשתו. עכשיו, כאשר הבעל מת, ויש אישה, ולאישה יש בן, והבן מת לו עלינו, אז האימא יורשת אותו מכיוון שהיא המשפחה. זאת אומרת, זה מדין המשפחה, זה ההיקש של מתות. כלומר, כמו שיש שמתי האב יורש את הבן, זאת אומרת, המשפחה, זה המשפחה, המשפחה יורשת את הבן, אז האמא היא גם כן המשפחה, כמו שהסברנו, ולכן האמא יורש את הבן. למה זה לא נכון? מה פגום בחשיבה הזאת? אז אתה יכול לומר, אני לא דורש מתות, מה אתה רוצה ממני? אבל בואו נראה, אם אני לא דורש מתות, אז זה פשוט לא כתוב. אבל נסתכל ברמב״ם דבר מאוד מעניין. רואים במגילת רות שזה לא עבר. שמה עוד פעם? במגילת רות רואים שזה... שמה? שיש מחלון לכיליון, אבל אף אחד לא טוען שזה יד של נעמי, שזה חוזר לנעמי. לקרוא את ה... שיהיה רבי דבר שמעון. כן. אז נעמי צריכה לקבל הכל. אבל אין, הם לא השאירו כלום. אז אם היה לה כסף, היא תיגל, אבל לא, מה מגיע לה? אין ירושה. אם היא הייתה מחכה ליובל, אולי היא הייתה יורשת. אבל כרגע נעמי מחרד, מה פתאום שהיא תירש. הרמב״ם בהלכות נחלות כותב סדר נחלות ככה,
מי שמת ירשו הוא בניו, והם קודמים לכל. בכל מקום אין הנקבה עם הזכר ירושה, ואם אין לו בנים ירשו הוא אביו, ואין האם יורשת את בניה, ודבר זה מפי הקבלה. איזה דבר הוא מפי הקבלה? אז ככה, לאט לאט. אין הנקבה עם הזכר ירושה, כתוב בפירוש בתורה. ואם אין, ובאיש כי ימות, ובין אין לו, האם יש לו, או אפילו מה שבנות כופחד אומרות. אבינו מת במדבר, אומרים לו, היו לו זאת אומרת, כי אין לאבינו בן עשה. אז אם יהיה לו בן, הבן יורש. אם אין לו בנים, ירשנו אביו, זה נכון, זה לא כתוב בתורה. ואין האם יורשת את בניה, ודבר זה מפי הקבלה. מה הדבר הזה אומר? אז אני חושב שבדיוק מה פירוש מפי הקבלה, זה לא מהפסוקים. אז בעצם זה שהאב יורש את בנו, והאימא יורשת את בנה, היה צריך להיות שוויון. מדוע? כי זה הירושה של המשפחה. אז כמו שזה בדיוק הרעיון שכתוב ברבי דה ברבי שמעון מתות. זאת אומרת, זה גם התה, גם האימא וגם הבן. גם האימא וגם האבא. הנקודה היא שאני לא צריך, מתות זאת לא דרשה רצינית. מכיוון שמתות, מה כל לשמות מתות אבותה מנחלו. מה זה אומר? להפך, כתוב שמשפחת האבא יורש. אלא ברור שדבר הזה הוא סברה שהוא אמר, ומתות היה מן הסמכתא כזאת. הרי מתות לא אומר שהאימא יורשת את הבן שלה, ואין הסבה כזאת שהאימא תירש את הבן שלה, זה לא מצאנו מקור להסבה כזאת. אלא זה ברור שאם האבא יורש את בנו, אז האימא יורשת את בנה. אז אומר הרמב״ם, מדוע זה כך, שהאב יורש את הבן, והאימא לא יורשת את הבן? אז אומר הרמב״ם, דבר זה מפי הקבלה. מה פירוש שאומר מפי הקבלה? שזה כך נצטווה משה בסיני, ואין הדבר הזה הסבר, אין הכרעה לזה מתוך הכתובים. אז באמת, היה הרמב״ם יכול להגיד שזאת צמרה, שכך באמת מסתבר שהבן, שהאבא יורש את בנו ולא האימא את בניה, כי האימא היא בכלל, אין דיני ירושה אצל האימא בכלל. אבל זה לא כך, הוא אומר, זה דבר זה מפי הקבלה, זאת אומרת, זה הלכה למשה מסיני. כך אנחנו יודעים, וזה לא דבר שיש בו סברה, שהולך לפי הסברה של דיני ירושה. זאת אומרת שהסברה של דיני ירושה היא כמו שאומר רבי דבר משים. שכמו שהאבא יורש את בנו, גם האימא יורש את בנה. מכיוון שהאבא יורש את בנו, ועל עקרון המשפחה, אז האימא היא גם כן המשפחה, האימא היא חלק מהמשפחה. איפה כתוב שהאימא היא חלק מהמשפחתה? לשארו הקרוב אליו משפחתו, וירש אותה. אז האימא היא המשפחה, אז אם אלה האימא של הבן היא משפחת הבן. אני חושב שהדבר הזה הוא פשוט. טוב. משפחת אבא, לא משפחה, משפחת אמינה, כל המשפחה. מה? יש הנימוד שמשפחת אב קוראים משפחה. כן, אבל זה הכוונה, זה הכוונה לגבי הירושות הרחוקות יותר, שאותם לבית אבותיו. אבל זה שהאבא יורש את בנו, זה בגלל, על המשפחותם לבית אבותם כתיב, אז הרעיון הוא שכשאני מדבר על, כשמתרחק מהיחס בין אבא לבן, זה למשפחותם לבית אבותם. לכן אחים מן האב יורשים ואחים מן האם אינם יורשים. אבל כשהאבא או האמא בחיים הם שווים. האבא והאמא הם שווים, זה מה שהסברנו, האבא והאמא הם המשפחה. אז זה לא קשור לזה שמשפחת אם לא קרויה משפחה. האב והאם בחיים הם משפחה יחד. ואני חושב שזאת ראייה גדולה ממה שהרמב״ם כותב. אחרת זה לא הלכה מפי הקבלה, אלא זאת סברה פשוטה. טוב, עכשיו יש לנו עוד כמה דקות, אז אנחנו נתחיל את יוצאי מצרים. איך הנחלה עברה? נוצלופחד.
אז אנחנו עושים עכשיו דילוג לדף קט"ז עמוד ב', ונראה את המשנה. בנות צלופחד נתנו שלושה חלקים בנחלה. מה זה חלקים? ההנחה היא שחילקו את אריתריה ל-600,000 מגרשים, הם קיבלו שלושה מגרשים. חלק אביהם שהיה עם יוצאי מצרים, וחלקו עם אחיו בנכסי חפר, ושהיה בחור נוטל שני חלקים. אז זה החלק הנוסף. עכשיו זה לא ברור מה שכתוב כאן, חלק אביהם שהיה עם יוצאי מצרים וחלקו עם אחיו בנכסי חפר. זה קצת מסתורי. מה פירוש הדבר הזה? מה, כאילו לצלופחד בעצמו היו שתי זכויות. זכות אחת עצמאית שלו וזכות אחת בנכסי חפר. מי זה חפר? חפר יצא ממצרים? אז מה קורה פה? מתי מצאו את המקושש מקושש? על פי הפשט של הכתובים, מתי זה היה? אם צלופחד זה המקושש, כן, אני אומר, אם באמת צלופחד זה המקושש, אז מתי מצאו אותו מקושש? בשנה שלפני שילוח המרגלים. הקדוש ברוך הוא לא דיבר עם משה רבינו בשנים של מי חטא המרגלים ועד מות מרים. השאלה היא, העניין של המקושש, מתי הוא היה? אז הוא היה בהתחלה בוודאי. על פי פשט הכתובים, הוא היה בהתחלה. ולכן, בנות צלופחד כבר לא היו צעירות כל כך, אבל הנקודה שצלופחד היה מיוצא מצרים, זה אני מבין בהחלט. אבל מה פירוש שהוא היה מיוצא מצרים וחלקו עם אחיו בנכסי חפר? ומה החפר היה? אז חפר היה אולי גם כן יוצאי מצרים. עכשיו, גם צלופחד פסוק לא, צלופחד לא הספיק למות, אולי עם המרגלים, מכיוון שהוא מת קודם. אז מה עם חפר? כל זה, אמרתי, הדרשות שפה הן מוזרות, אני רק רוצה לראות את הרשב"ם, ואז נמשיך הלאה. יש פה רשב"ם ארוך וצריך ללמוד אותו, ואנחנו עכשיו רק נתחיל ונראה את נראה את הגמרא. בנחלה, בנחלת ארץ ישראל, משום דאמרן לאל כל יוצאי יריחו של בן קודם לאחין, דשמינן דבת הבן נוטלת במקום הבן, משום האחין הקטלה. שהרי בנות צלופחד נחלו את חלק אביהם בנכסי חפר במקום צלופחד אביהם, אף על פי שאביהם כבר היה בקבר. חלק אביהם, צלופחד, שהיה מיוצאי מצרים. עכשיו הרשב"ם מתחיל להסביר את הרעיון, את השיטה שיש לו בדבר הזה, וכשאני אמרתי שדיני ירושת ארץ ישראל כפויים על דיני ירושה, פה זה מתחיל, פה זה הרעי. אני רק רוצה להסביר את מה שקורה. יש לי אפשרות להגיד שבעצם כל דיני הירושה הם ירושה טבעית. ירושה, דיני הירושה הטבעיים, ושום דבר מוזר לא קרה לגבי באי הארץ. כלומר, מי הם באי הארץ? הם יורשים של ארץ ישראל. את מי הם ירשו? את אלה שהארץ הובטחה להם. למי הארץ הובטחה? לאברהם, יצחק ויעקב, הובטחה לבניהם, הובטחה ליוצאי מצרים. אז עכשיו, אז הייתי יכול לומר שבעצם יש פה דין ירושה וירטואלי. כאילו הארץ כבר ניתנה, ועכשיו אני צריך לעשות חשבון איך באי הארץ יורשים. וזה הדבר שהרשב"ם הסביר שזה לא נכון, וזה מה שהגמרא תסביר בהמשך, זה לא הולך. מדוע הדבר הזה לא הולך כך? זאת עכשיו הנקודה, מכיוון שיש לי עניין שזה לא יהיה. זה חשוב שזה לא יהיה. אוקיי.
חלק אביהם צלופחד, אומר הרשב"ם, שהם יוצא מצרים, שהבן הנכנס לארץ לא היה נוטל בשביל עצמו חלק בארץ, הועיל ולא יצא ממצרים, כדאמר בגמרא, וכסבר היתנה ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, ולא לבאי הארץ, ונפקלן מקראי, ואף על פי שיוצאי מצרים לא נכנסו לארץ, אלא מתו במדבר ולא נטלו חלק בארץ. אז עכשיו הרשב"ם אומר שבעצם כשאני מדבר ש, שיוצאי מצרים שהם ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, זה לא מדין ירושה בכלל, מכיוון שאיש פרטי מיוצאי מצרים לא קיבל חלק בארץ. כן, שום אדם פרטי מיוצאי מצרים לא קיבל חלק בארץ. אני רוצה להסביר, לתת לכם דוגמה לדעה מתנגדת, שאפשר היה לומר, והחידוש הגדול הוא שאנחנו לא אומרים את זה. רק שנייה אחת, אני מקווה שאני אמצא את זה במהירות. טוב, מה זה את זה? אתם יודעים שאחד ממשפטי התנאים, שהתנאי יהיה קודם למעשה. אלו הם ארבעה דברים של כל תנאי, שיהיה תנאי כפול ושיהיה אין קודם אליו ושיהיה תנאי קודם למעשה. אז אתם ודאי יודעים איך שהרמב״ם לומד מה זה תנאי קודם למעשה. אדם שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי בדינר זה, ונתן הדינר בידה, והשלים התנאי ואמר, אם תתני לי 200 זוז, תהיה מקודשת, ואם לא תתני, לא תהיה מקודשת, הרי התנאי בטל, מפני שהקדים המעשה, ואחר כך התנה, ואף על פי שהכל בתוך כדי דיבור, והרי זו מקודשת מיד, ואינה צריכה להיתן כלום. אז איך לומד הרמב"ם התנאי קודם למעשה? זה לא בסגנון הדיבור, אלא איך, מה זה נקרא תנאי קודם למעשה? שאתה אומר את התנאי בצורה כזאת שהתנאי קודם למעשה, לא שאתה לא עושה. זאת אומרת, אפילו אם לא, הפשט הפשוט הוא שאפילו אם אתה לא נותן דינר לאישה. האדם אומר לאישה, הרי את מקודשת לי אם תתני לי 200 זוז, זה לא תנאי. וזה מה שאומר הראב"ד, אם אתם מצליחים לקרוא אותו, הוא אומר, אמר אברהם לא זו הדרך, אלא אפילו אמר הכל קודם המעשה, ואחר כך נתן הדינר, הרי התנאי בטל, משום זה לא דמי לתנאי בני גד ובני ראובן. מקשים כולם על הרמב״ם, הרי בתנאי בני גד ובני ראובן, איך אני לומד תנאי קודם למעשה, מתנאי בני גד ובני ראובן? מה כתוב בתנאי בני גד ובני ראובן? אם יעברו חלוצים, אז הם ינחלו את הארץ. אז זה לא, זה לא המעשה שאסור לו להיות קודם לתנאי, זה לא שהתנאי קודם למעשה בפועל, אלא בסגנון הדיבור. אז איך הרמב״ם מסיק מזה שהתנאי קודם למעשה ממש? ויאמר משה עליהם, אם יעברו בני גד ובני ראובן איתכם את הירדן, כל חלוץ למלחמה לפני השם ונכבשה, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. הוא לא נותן כלום. אז מה פירוש התנאי קודם למעשה? שבדיבור התנאי יהיה קודם למעשה, אם יעברו, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. אבל מה אומר הרמב״ם? שהתנאי צריך להיות קודם למעשה בעצמו.
אז איך זה נלמד? מאיפה לקח את זה הרמב״ם? על הסגנון זה כתוב בתורה. אבל לגבי המעשה, שתנאי צריך להיות קודם למעשה, כלומר שאם המעשה נעשה כבר אין מקום יותר להתנות, זה לא מה שכתוב פה בתורה. אז אומר רב חיים מבריס, כך אומרים בשמו, אני לא יודע איפה זה כתוב, לא מכיר את זה כתוב באיזשהו מקום, שכשכתוב ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה, זה מעשה. כי כשהקדוש ברוך הוא אומר דבר, זה נעשה מיד. אז לכן כשהוא אמר להם, ונתתם את ארץ הגלעד לאחוזה, זה כבר המעשה. אז לכן הוא היה צריך להקדים את התנאי קודם. מדוע? כי כשהוא היה אומר, ונתתם את ארץ הגלעד לאחוזה, זה כבר קיים. אבל זה רק כשהקדוש ברוך הוא. אבל כשבן אדם מדבר, אז זה לא כלום, אז הוא יכול לומר איך שהוא רוצה, ובלבד שלא יעשה את המעשה קודם. למה אני אומר את זה? כי אפשר היה לומר שזה הרעיון, שכשהקדוש ברוך הוא מבטיח, אז זה כבר נעשה. אז זה בעצם כאילו לכל יוצא מצרים, כשהקדוש ברוך הוא מבטיח ליוצא מצרים בפרשת וארא, שהוא יביא אותם אל הארץ, אז הוא כבר נתן לכל אחד מגרש. ברור? אבל הרשב"ם כותב שלא כך, הם לא קיבלו חלק בארץ. זה רק צורת התחשבנות. זה לא שבאמת כל אחד אם יוצא מצרים קיבל חלק בארץ, אלא זה רק צורה של חשבון. ומה? מה היגיון לחשבן? מה אתה אומר? מה היגיון לחשבן בהם? אז זה מה שהרשב"ם מדבר פה, וזה מה שהגמרא מדבר, וזה שאנחנו... מה ההיגיון? ההיגיון הוא תודעתי. זאת אומרת, כדי שאנחנו נדע שהחזקה על ארץ ישראל, כמו שאמרנו, אדם מחזיק חלק בארץ, למה? מהי זכותו של האדם בארץ? מכיוון שהוא צאצא של יוצאי מצרים. אז הנחלה שבארץ ישראל היא המשך של יציאת מצרים. המטרה של יציאת מצרים היא לתת לנו את הארץ לנחלה, והזכות שיש לנו בארץ זה יציאת מצרים. אחרת זה פשוט לא עובד. מכיוון שרב בני ראובן וגד וחצי שבט המנשה, מתי הם קיבלו את החלק שלהם? במזרח הירדן, בשנת ה-40, ערב הכניסה לארץ. אז זה לא יכול להיות שזה היה החלק שלהם מיציאת מצרים. אז זה לא יכול להיות, אי אפשר פה לומר את הסבורת של רב חיים, שהם כבר קיבלו את זה כשהקדוש ברוך הוא הבטיח, כל אחד זכה בחלק שלו. אלא אם תגיד שהקדוש ברוך הוא יודע את העתידות, ולכן באמת הם זכו בחלק הזה כבר מראש, אבל אז כבר הלכה כל התורה שלו. אז ממילא המעשה לא נעשה כאשר משה רבינו אומר, אלא זה כבר יבוא אחר המלך את אשר כבר עשו. את אשר כבר עשו. אז מה? בוודאי. אז לכן, אז יש פה שאלה שהגיעה בבחירה, אנחנו נמצאים פה לפילוסופיה מאוד עמוקה. הרי שם כותב שהם לא קיבלו חלק בארץ. אבל בכל אופן, בדיעבד, כאשר אני אומר, אני יושב בארץ, אז מכוח, מה זה מכוח יציאת מצרים? זה בעצם הרעיון, ונדבר על זה, נדבר על זה עוד בעזרת השם, בשבוע הבא. זאת אומרת, שגם למי שלדור הראשון שנכנס לארץ, יהיה להם חוויה של ירושה. מה?